אהוד, כן, איפה איטליה? פה, מגף. איפה זה בריטניה? ואיפה סן מרינו? איפשהו פה, איפשהו באיטליה. לא? אני חושבת שזה זה. ואת טועה. סן מרינו נמצאת כאן, בלב איטליה. היא אחת המדינות הקטנות בעולם, אבל יש לה צבא, ומאז 2008 היא משתתפת באירוויזיון. גם השנה, כאן אצלנו. ולקראת הגעת המשלחת שלה לארץ, בואו נראה עם מי יש לנו עסק. סן מרינו היא אחת המדינות היחידות בעולם שנמצאת כולה בתוך טריטוריה של מדינה אחרת. השתיים האחרות הן הוותיקן ולסוטו. אבל רגע, איך זה קרה שסן מרינו כולה נמצאת בתוך איטליה? שיעור היסטוריה, אבל מהיר. האגדה מספרת שסן מרינו נוסדה כמדינה עצמאית בשנת 301, מה שהופך אותה על פי קריטריונים רבים למדינה הוותיקה בעולם. הוותיקן בעולם. לא מצחיק. למעט תקופות כיבוש קצרות, היא תמיד הצליחה לשמור על עצמאות כי אחת, היא יושבת על הר ולא היה קל לכבוש אותה. 2, המלחמה האחרונה שהיא השתתפה בה, אבל ממש השתתפה, הייתה ב-1463, ומאז היא לא באמת מאיימת על אף אחד. ו3, למנהיגים שלה היה לא מעט מזל, אבל גם הרבה מאוד תבונה. מה זה הרבה? עד המאה ה-19 איטליה הייתה מחולקת לממלכות קטנות וערי מדינה, כמו סן מרינו, ואז התנועה הלאומית האיטלקית איחדה את כולן, מרצון או שלא מרצון. כנראה שסן מרינו נחלצה מהאיחוד כי כבר היה לה סטטוס מיוחד. לא הזיקה לה גם העובדה שכמה שנים קודם לכן היא נתנה מקלט לאחד הגיבורים הגדולים של התנועה הלאומית במהלך הקרבות לאיחוד המדינה. ג'וזפה גריבלדי קראו לו. השם נשמע מוכר? אחרי המלחמה האחרונה שהייתה לה ב-1463, כן? היא התרחבה טיפה והשטח שלה היום מגיע ל-61,000 דונם. מה שאומר שהיא קצת יותר גדולה מראשון, אבל משחקת אותה גדולה, כאילו לפחות הייתה חיפה. יש לה 9 מחוזות מנהליים, ובכל אחד מהם יש כמה ערים, או יותר נכון עיירות וכפרים. עיר הבירה שנקראת סן מרינו נמצאת על המורדות המערביים של ההר טיטאנו, ומתגאה ב3 מצודות יפהפיות וב-40,000 כתוב 4,000. נראה לי שזה טעות, לא? לא, זה בסדר. 4,000 תושבים. אבל מי שרוצה להרגיש מה זו עיר גדולה, יכול לנסוע רק 10 דקות לסרבאלה. שם יש כבר 11,000 תושבים. טוב, זה באמת הרבה יחסית, אם נתחשב בעובדה שנכון לנובמבר 2018 חיו בכל סן מרינו 33,417 תושבים. 17, כן, הם אשכרה מעדכנים את המרשמים פעם בחודש ומעלים את זה לאתר הסטטיסטיקה הלאומית. באמת. הלאה. ככה צריך להתנהג. סן מרינזים, ככה קוראים להם, מדברים בניב צפון איטלקי שנקרא רומניולו, שנחשב לעתים לשפה נפרדת לגמרי. אבל ביום יום הם מדברים איטלקית. אבל איטלקית, כמו איטלקים. ובכלל, אם הסיציליאנים בדרום והלומברדים בצפון הם איטלקים, אז גם הסן מרינזים הם בסך הכל איטלקים. וזאת רק תחבולה של איטליה לזכות באירוויזיון. היא מגדילה את הסיכויים שלה. זה כמו שאנחנו נשלח שיר ישראלי ושיר אפוליאני. 12 points from Afula go to Israel Duzpoa. לא, זה לא רעיון טוב. ונחזור לסן מרינזים. תכלס, התרבות שלהם לא באמת שונה מהאיטלקים שחיים באזור הזה של צפון איטליה, שנקרא אמיליה רומניה. ואני מבטיחה שנגיע לדבר עליו בפרק על איטליה שיהיה מתישהו. לא יודעת, אני נורא עסוקה עכשיו, פשוט אני הולכת להנחות אירוויזיון. אילוצי לוז, אתם יודעים. ועכשיו לקטגוריה שכולכם חיכיתם לה, ויש די הרבה הפעם. עובדות לא נורא חשובות. בעצם אולי קצת. 1. ב-1295 הוקם בסן מרינו חיל קשתים, והוא קיים עד היום. כן, יש שם 70 מתנדבים עושים הופעות בסן מרינו ובחול. למשל, בפסטיבל ימי הביניים שנערך מדי קיץ, ובו המבקרים יכולים גם לזכור ביגוד מסורתי, לקנות מוצרים מפעם ואפילו ללמוד בזיירות, שזו אומנות השימוש בבזים לציד. גם אני בזה לציד. 2. נחשו איפה אפשר למצוא בולים נדירים בזול וגם מטבעות יחסית זול, כי לא צריך לשלם מס. כן, סן מרינו. בדומה להרבה מדינות קטנות, כמו מונקו, הסן מרינזים משקיעים הרבה בהדפסת בולים, ואפילו יש להם שר שמשמש בין היתר כשר השירות הבולאי. זה משתלם להם, כי אספנים מכל העולם קונים את הבולים האלה ומכניסים לא מעט כסף לכלכלה המקומית. 3. נשים קיבלו זכות הצבעה ב-1960, והן יכולות להיבחר מאז 1973. אולי בהשראת גולדה?
זה לא היה כזה מזמן. 4. סן מרינו היא אחת המדינות היחידות בעולם שלהמנון שלהן אין מילים רשמיות. האחרות הן ספרד, בוסניה וקוסובו. איפה הם כן שרים? באירוויזיון! רק בוא נגיד שמתוך 9 הופעות באירוויזיון הם העפילו לגמר רק פעם אחת, ופעמיים הם סיימו במקום האחרון עם נקודה אחת. סיימנו? מה אם נדבר על הדגל, הכלכלה, האוכל, נבחרת הכדורגל הנפלא?